זה המון. זה כתוב גם צבעוני, זה כתוב יהודית שחור. אקרוס תיכון, אקרוס תיכון, אקרוס תיכון, אקרוס תיכון. ואתם תקבלו את זה גם במייל, כמובן. זה יהיה באתר? לא. יום הולדת למלכת החטיארים, הייתי מכנה את האחרונים חטיארים דבורים. ולמה? כי כל הזמן הם מזמזמים, דוברים ורוחשים, ממש בז משמיעים. ים, כי זה המצב, יהודית היא מלכת הכוורת. תכנון עד הפרט האחרון, היא דואגת ואומרת. שעות של דיבורים ועשייה לקראת כל גיחה, חסר לנו שלא הייתה לנו כזאת בחבורה. והיום, קצת תפרגן על המלכה העסוקה והיקרה, ראי אושר בכל טוב במעשייך. לנו ולמשפחה, מכל החבורה, ועדת החקירה גם תגיע, לא נגמר הסיפור. ברור, לא, זה לא, זה לא, זה לא. היה לנו דיון לפני שהגענו לכאן, היא כבר יהודית כבר התבטא, זה גם כן הופיע בסרטים, הוקמה ועדת חקירה. ראיתי שאתה מתקם לצלם. ועדת חקירה, רבותיי, היה כבר לא... מה זה, מה ועדת חקירה? אבל ברוך השם... היא הסבירה לך... תבחר לך עורך דין טוב. מה עם הנשיקה? הנשיקה לקלה. אז חנין, היי רצון כאילו חנין נתן לי יהודית לקלה. הווה שליח? מה? הוא אבול. שומעים? בקושי, בקושי. יהודית, את מהאנשים האלו שאנחנו מרגישים זכות שיתאפשר לנו להיות בקרבתך. יש לי הרגשה שאני מדברת בשם כולם. את מאלו שהערך חברות מקבל מקום ומשמעות בחייהם בזכותך. את מאלו שמזרימים בטבעיות יופי וכוח, שמחה וצחוק, עניין ואהבה לכל מי שסביבך. עלייך אפשר להגיד אצילת נפש, עוצמתית, רגישה, ישירה, אמפתית, ואף אחד לא יגחך. אני יודעת עד כמה כולנו חפצים בעיקרך. מקווה שאת יודעת ומרגישה עד כמה אנחנו רוצים בשבילך, ורוצים בנוסף אותך לברך כמילותייך, שכמו היום הכל יימשך, ושלווה ושמחה ילוו את חייך, חיי חברייך ומשפחתך. אמן. מה, חנן, נראה אותך מברכת אותי, תגידי את הבעיה. רבותיי, איך אומרים, יש לנו גם את חטא פה המכבי שנמצא יחד איתנו, מתארח יחד איתנו. ליהודית היקרה, את תקבלי את זה גם במייל, זה כתוב גם צבעוני, זה כתוב יהודית שחור. אקרוס תיכון, אקרוס תיכון, אקרוס תיכון. ואתם תקבלו את זה גם במייל, כמובן. זה יהיה באתר? לא. יום הולדת למלכת החטיארים, הייתי מכנה את האחרונים חטיארים דבורים. ולמה? כי כל הזמן הם מזמזמים, דוברים ורוחשים, ממש בז משמיעים. ים, כי זה המצב, יהודית היא מלכת הכוורת. תכנון עד הפרט האחרון, היא דואגת ואומרת. שעות של דיבורים ועשייה לקראת כל גיחה, חסר לנו שלא הייתה לנו כזאת בחבורה. והיום, קצת תפרגן על המלכה העסוקה והיקרה, ראי אושר בכל טוב במעשייך. לנו ולמשפחה, מכל החבורה, ועדת החקירה גם תגיע, לא נגמר הסיפור. ברור, לא, זה לא, זה לא, זה לא. היה לנו דיון לפני שהגענו לכאן, היא כבר יהודית כבר התבטא, זה גם כן הופיע בסרטים, הוקמה ועדת חקירה. ראיתי שאתה מתקם לצלם. ועדת חקירה, רבותיי, היה כבר לא... מה זה טוב? מה ועדת חקירה? אבל ברוך השם... היא הסבירה לך... תבחר לך עורך דין טוב. מה עם הנשיקה? הנשיקה לקלה. אז חנין, היי רצון כאילו חנין נתן לי יהודית לקלה. הווה שליח? מה? הוא אבול.